אנחנו נתקדם בהלכות של הוצאות שישנו למלווה עבור הלוואה, האם מותר לשלם. אז למעשה, הלכה אומרת שהוצאות ישירות שישנו למלווה עבור הלוואה, מותר ללווה לשלם את זה, ואין שום בעיה של ריבית. ולכן, כמובן, כסף לסופר לכתוב את השטר, ודאי שמותר ללווה לשלם את זה, וזה מותר עליו לשלם. המלווה מביא לך כסף, הוא חייב שיהיה לו שטר. אז מותר לך בעצם לשלם לו את אותו כסף לסופר. כמו כן, אם צריך לעשות ביטחון הלוואה, לרשום הערת אזהרה בטאבו על נכס של הלווה, כדי שהמלווה יהיה בטוח. מותר לשלם עורך דין, וגם הכסף שעולה לרשום בטאבו. כל הוצאות האלו לפעמים זה גם הוצאות גדולות, אבל מותר הלווה שישלם את זה, וזה לא ריבית, כי זה באמת הוצאות לבטח את המלווה. אותו דבר צריך לדעת, שבעניין הפירון, לפעמים ישנו הוצאות לא עבור לקיחת וקבלת ההלוואה, שזה מותר ללווה לשלם. לפעמים ההוצאות זה עבור פירון ההלוואה, שהוא פורע את זה על ידי צ'ק, ויש הוצאות לפרוע על ידי צ'ק, או שהוא צריך שליח לשלוח למלווה לתת את הכסף. מי אמור לשלם את אותו שליח? ודאי הלווה, כי עליו מוטל החיוב להחזיר את הכסף. ולכן, אם היה מצב ששתיהם גרו באותו מקום, באותו בניין, באותו אזור, והלווה הלך לגור בעיר אחרת, במדינה אחרת, והיום זו הוצאה גדולה להעביר את הכסף לידי המלווה, האם מותר או צריך הלווה לשלם? כן. המלווה אומר, מה אתה רוצה? אני נשארתי באותו מקום. אתה הלכת לגור ממני. בבקשה, תחזרי לי את הכסף איפה שאני נמצא, איפה שהייתי עד, איפה שאני נמצא. אז ולכן, כן, הלווה צריך לשלם גם אם זה הוצאות גדולות. אבל מה קורה אם בדיוק הפוך? הלווה נשאר באותו מקום שלו, והמלווה הלך לגור באיזה מקום אחרת לגמרי. האם זה הלווה גם חייב לשלם? התשובה היא לא. כי אתה אומר, תשמע, למה אני צריך הוצאות חדשות על דבר שאני לא גרמתי אותו? או בוא נמצא דרך איך אני אתן את זה פה למישהו וזה יגיע אליך. אבל שאני אשלם הוצאות גדולות עבור לשלוח את הכסף אליך, אז זה לא מחויב עליי. כי זה לא משהו שאני שיניתי פה דברים. אתה הלכת לגור מפה, ולכן ישנו הוצאות חדשות, אז זה אני לא צריך לשלם. אותו דבר, אם רוצים לבטח את ההלוואה, רוצים לעשות ביטוח על אותו הלוואה, אם הוא לא יפרע, או ביטוח עבור משלוח של הכסף וכדומה, כל אותם ההוצאות שישנו עבור הלוואה שקיבל הלווה, או עבור הפירעון שהלווה צריך לפרוע, או עבור תקופת ההלוואה שרוצים לבטח את אותו הלוואה, כל הוצאות האלו זה נקרא הוצאות של הלוואה, ומוטל על הלווה לשלם, והלווה מותר לו והוא צריך לשלם את כל אותם הוצאות. לעומת נושא אחר לגמרי, שקוראים לזה הפסדים. הפסדים זה כבר לא הוצאות שיהיה לך, רק שהפסדת. מה קורה עם הפסדים שאתה הפסדת? אז בזה ישוני בין אם אתה הלווה פרעת בזמן והיה הפסדים למלווה בתקופת ההלוואה, הוא הלווה לך כסף, ולכן הוא לא יכל לשלם את הדירה שלו בזמן, הוא קיבל קנסות מהקבלן שלו, אבל אתה פרעת לו בזמן. הוא נתן לך הלוואה לחודש, פרעת לו אחרי חודש, בתוך החודש היה לו קנס לקבלן כי לא היה לו כסף, כי הוא הלווה לך. אז הלווה אומר, אני מוכן לתת לו את הכסף הזה שהוא נקנס עבור הלוואה שהוא נתן לי. אז התשובה, אסור לתת. כי זה בעצם דבר שלא קשור אליך. אתה היית בסדר 100%. אז איך תוסיף לו יותר כסף? אבל אם מדובר על הפסדים שהיה לו, כי אתה לא פרעת לו בזמן, ולכן היה לו הפסדים, אז כן אתה גרמת, עשית את אותו נזק, כי אתה לא החזרת לו את הכסף, ולכן הוא חויב בכנס לקבלן. הוא אמר לך מראש, תחזיר לי את הכסף בזמן, כי אני צריך למצוא את זה לקבלן. אתה לא החזרת לו בזמן, אז הוא לא שלם לקבלן, והוא חויב בכנס. אותו כנס, כן מותר לך לשלם. אז ולכן אנחנו אומרים, בהפסדים, אם שילמת בזמן, והיה לו הפסדים עבור הלוואה, אסור לך לשלם לו את זה. אם
לא שילמת בזמן, ולכן היה לו הפסדים, כן מותר לך לשלם. שלום. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.